שלום לכל הילדים. בגלל שאנחנו לא יכולים להיפגש כרגע בזמן הקרוב, אנחנו לא יודעים מתי, כן. אז בינתיים החלטתי לעשות לכם סרטונים קצרים של תרגילים שאנחנו כבר מכירים ואוהבים, ומשחקים שאתם יודעים. ואם תרצו תעשו את זה בבית עם ההורים ועם האחים שלכם. שלום ליאור, זאת ליאור, היא תעזור לי היום. אז אנחנו נתחיל במשחק לקטנים. בגיל 2, 3, 4. משחק העכברים. הילדים יהיו בתנוחת עכבר, וברגע שהם ישמעו, רק כשהם ישמעו את קערת השקט, בצליל הזה, הם ירימו את הראש. אז בואו נתחיל. איפה כל העכברים שלי? אוי, אני לא יודעת איפה כל העכברים שלי, מה אני אעשה? הנה, יפה, עוד פעם. נעשה עוד אחד כזה ואז אני אבלבל. איפה כל העכברים שלי? עכברים, עכברים. הנה, יפה. עכשיו אני מבלבלת. אתם בעכברים, אם אתם שומעים צליל אחר, צליל של טוף, או צליל של מצלתיים, או צליל של צלצל, אתם לא קמים. רק פעמון, אך ורק אם תשמעו את הקערה. אז אנחנו מתחילים. איפה כל העכברים שלי? יאו, איפה כולם? יפה, לא התבלבלתם, אני מקווה גם בבית. איפה כל העכברים שלי? עכברים, עכברים. התבלבלת. אני מקווה שאתם לא התבלבלתם, רק שתשמעו את הקערה של השקט. זה היה דומה. זה היה דומה, נכון. איפה כל העכברים שלי? עכברים. לא התבלבלתם, יפה, גם ליאורי לא התבלבלה. נשמע מתי תהיה קערת השקט. עכברים, עכברים. עוד פעם, עכברים, עכברים. הנה, יפה, מעולה. כל הכבוד. אז תודה רבה, זה היה משחק העכברים לילדים הקטנים.